שלום וברכה, אנחנו היום עם הפרק החמישי בסדרת הרפתקאות ה-AI. לפני כמה חודשים ישבתי על יוצר התמונות של ליאונרדו ויצרתי מגוון דמויות שנועדו לשמש כחומר גלם לסדרה שלנו על גיורי ה-AI. לבינתיים השתנו דברים באופן משמעותי, וכיום כבר ניתן להפיק מיוצרי תמונות הבינה מלאכותית דמויות בעלות מראה חרדי אמין. בעוד שהגיור הידני של הדמויות בפוטושופ לקבלת המראה החרדי האותנטי בסגנון שאנחנו רואים כרגע בהילוך מהיר, הפך למיותר כמו מטריה במדבר סהרה, מזגן בסיביר, שיעורי שחייה לסלמון מצוי, וכמו מורה ללימודי אנגלית בישיבת מיר לייקווד. בעולם הטכנולוגיה, כמה חודשים זה בערך כמו נצח, וסגנון עבודה שתרגלנו אז נראה היום כמו מהדורה קודמת של המיסקונספציה הישראלית ביטחונית. אמנם בהרבה מאתרי ה-AI כמו לקסיקה, ליאונרדו ועוד, הדברים עדיין יגעים בכל הנוגע לדמויות חרדים משכנעות, שאם ננסה ליצור בהם תמונה כזו, היא תצלח באותה רמת דיוק שסמיר אבו ג'בחתל ידע להגות את המילה לוקשן קיגל. ואז הגיע הזינוק הדרסטי עם יוצר התמונות של נייט קפה. לחיצת כפתור והנה חרדי מושלם שנראה כאילו נולד עם גרטל. ופאות שיושבות עליו בול, כמו אלו של אויזבוכר, אובססיבי למראהו. כל עוד מדובר בדמות פסיבית, או אפילו דמות אקטיבית, בצורה שאינה קשורה בהכרח ליהדות, כמו קריאת ספר, בחירת עגבניות אצל הירקן, ריחוף באוויר, גלישה על גלים, תקליטנות והארי פוטר, ניתן להגיע לתוצאות מרשימות. אבל כשמנסים ליצור דמות של יהודי בפוזיציה אקטיבית של קריאת מגילה, הנחת תפילין, נטילת דלת מינים וכדומה, התוצאות מעלות חיוך. ה-AI והפוטושופ עדיין מוכרחים ללכת יד ביד, כי התמונות מלאות בפגמים מהותיים וזרועות באגים כמו המחשב של הקלדן השכונתי פישל ויירוסונקי. לדוגמה, ניסיתי ליצור ב-AI דמות עם טלית ותפילין, והוא פרגן לי רק את השל יד עם רצועות כרוכות על שתי הידיים. ניסיונות לחלץ מה-AI תפילין של ראש הפיקו את התוצאות האלה. כך גם בניסיון להוציא ממנו תמונה של ביעור חמץ, שריפת חמץ, אפיית מצות, נטילת לולב, משלוח מנות ועוד. הבינה עשתה פדיחות. אבל מסתבר שזה רק עניין של לא עוד הרבה זמן עד שה-AI יתמצא בכל אתרי מצוות על פרטיהן ודקדוקיהן, ובהמשך ידע גם את דקויות ההלכה ואת ההבדלים במנהגים של בני ישראל היראים והשלמים לעדותיהם, תת-עדותיהם, פלגיהם ומתפלגי פלגיהם, לניואנסיהם והבדלי השקפותיהם. כהמשך לדמות השמן בפיג'מה בגרסה המגוירת שראינו מקודם, ניסיתי ליצור כמה כאלו בנייט קפה, התוצאות בהחלט מדהימות, אם לא נתייחס כמובן לכיפות והספרים הפזורים על הרצפה, לטליתות המונחות על כל כיסא פנוי, לחנוכיות בעלי 15 הקנים, לחלות הנגוסות ולציציות שיוצאות מכל כנף מגבת. אנחנו נמשיך לעקוב בהתפתחויות ה-AI, תודה לכם שצפיתם בסרטון הזה, ונשתמע שוב אם ירצה השם בסרטונים הבאים.